עבור משתמשים מתחילים יש פה חלון נחמד מאוד שנותן לכם רמזים ובעיקר כל מיני שילוב ומקשים שאתם יכולים לעבור אותו כדי. הדבר הזה נקרא רמזים, הינט. אז במסגרת הדוקר קחו לכם את האפשרות שנקראת הינט. בואו נראה, אני לקחתי למשל מרובע וציירתי. מיד אני אקבל אפשרויות, איך אתה מצייר מרובע, מה אתה עושה, כל מיני אפשרויות שכאלה. אני רוצה למשל להזיז, אני בוחר את האפשרות הזאת, נגעתי, עוד לא נגעתי, כבר הוא מסביר לי כאן מה זה השייפ טול. אם אני רוצה למחוק בתוכו משהו, אז הוא נכנס לנושא של הרייזינג, ויסביר לי כאן לגבי המחיקות, כל מיני אפשרויות, כמו שאני כרגע מבצע לפניכם. הלאה, אני רוצה לעשות שינוי בזום, הנה כאן הזום טול. אז עבור כל אחד ואחד מהאפשרויות, כאן הנה נייף, אז איך אתה עובד עם הנייף? האפשרות הזאת פשוט נחמדה, מאפשרת לכם שיעור ככה קצר על כל אחד מהנושאים האלה. אם אתם רוצים קצת יותר, יש לכם כמה וידאוים כאן, שזה ייתן לכם את הבייסיקס, די דומה לקורס שלי כאן, אבל אם אתם עדיין מעדיפים ככה לקבל ישירות מחברת קורל עצמה, כל מיני הסברים, נניח ניקח את אחד השיעורים, נעמוד עליו, ונקבל פה סרט. כמו שאתם רואים, הסרט מיוטיוב. שמסביר על מה שכאן הוא מתיימר להסביר. במקרה זה אינטראקטיב קונטור. אז זהו, אז זה האפשרויות שלכם להיעזר בתוכנה ככה ב-Help, Topics ווידאו תוך כדי תנועה. כמובן שגם במסגרת ה-Help כאן יש לנו אפשרויות נהדרות לקבל כאן אינדקסים, חיפושים ועוד ועוד אפשרויות, שזה נדבר בפרק המתאים של ה-Help.